הרצאה הבאה בנושא Integrating Security in Agile Projects, יש לנו את אילנה קרבצ'נקו, אמרתי נכון, אילנה? כן, תודה. כל הכבוד. אילנה קרבצ'נקו, ADM BU Security Lead, אני אגיד את האמת, אני לא יודע מה זה אומר, Security Lead, Security Trust Office, אני יודע שזה מגדולים ב-HP Enterprise, HPE Software, סליחה, ואפרת וסרמן, ADM Senior Program Manager ב-SRL, HP Software. אלנה, יש לה מאסטרס במתמטיקה יישומית, 25 שנות פיתוח, יפה. ועכשיו בקבוצות Security and Trust ב-HPE, אפרת, יש לה MBA, Business Management, ובאסטרס בקומפיוטר סיינס, 17 שנות פיתוח, ועכשיו 9 שנים כפרוגרם מנג'ר, שוב, פרוגרם מנג'ר ב-HPE Software, שזה די קבוצה מדליקה. הולכים לדבר על Integrating Security in Agile. בבקשה. טוב, אז אחרי שהזכרת את הגילאים שלנו, אנחנו מאוד מתרגשות להיות כאן היום בפניכם. רצינו לדבר איתכם על נושא מאוד מאוד חשוב, של שילוב פיתוח מאובטח עם פרויקטים אג'ילים. הנושא הזה מאוד מאוד חם, מדברים עליו בכל ועידת אג'ל היום בעולם, וגם בכל ועידת סקיורטי. אז למה בעצם אנחנו פה שוב לפניכם היום? נכון, למה אנחנו חוזרים לנושא הזה שוב ושוב? כי למרות שה-Agile Development כבר תפס את העולם כבר לפני הרבה שנים, וגם אנחנו הרבה שנים מבינים את החשיבות של פיתוח מובטח, עדיין יש אנשים שטוענים שה-Security מעיד את הריצה של המהירה של ה-Agile. או יש אנשים שטוענים שה-Security עוצר את הרכבת של הריליזם של ה-Agile. והאם זה נכון? האם באמת ה-Security וה-Agility זה כמו שמן ומים שלא ניתן לערבב אותם בצורה יעילה? אז אנחנו מאמינות שלא. אנחנו חושבות ש-Agility ו-Security הם באותו צד. ואם משתפים פעולה, מגבים אחד את השני ועובדים ביחד, ומבינים באופן מלא את החוזקות והחולשות של שני הצדדים, אפשר לנצח. אז מי אנחנו ולמה אנחנו פה היום שתינו? קודם כל, כדי להעלות את האחוז של אנשים שמרצות באובס, זה מובן. וגם יש לנו מה להביא לכם מהניסיון שלנו, כי אנחנו כבר שלוש שנים עובדות בשילוב של Security ו-Agile Project. אז אלנה פה לידי בעצם מייצגת את ארגון ה-Security בארגון שלנו. אנחנו עובדות כבר, כמו שאלנה אמרה, שלוש שנים ביחד. אלנה מביאה הרבה מאוד שנות של ניסיון, 25 שנות ניסיון בפיתוח תוכנה, מתוכם 4 בפיתוח מאובטח. ואפרת מביאה צד של המוצר בתור המנהלת של הפרויקטים בעירה באחד מהמוצרים שלנו שנקרא Storm Runner Load, וזו קבוצה בערך 50 מפתחים ו5 קבוצות פיתוח, שלנהל את כל את זה למרות הניסיון רב שלה גם בפיתוח שגם אני עולה פרויקטים, זו משימה לא פשוטה. אז מה אנחנו נדבר היום? קודם כל, מה אנחנו לא נדבר? אנחנו לא נדבר על התיאוריה, אתם כולם יכולים ללמוד את התיאוריה של Agile Development או תיאוריה של Software Lifecycle Management בספרים או באתרים. גם אנחנו לא נמכור שום דבר, אנחנו לא נזכיר כלים שלנו, אנחנו רק נספר לכם על הניסיון שלנו פרקטי, איך בדיוק אנחנו עושים את השילוב הזה, ואנחנו כן מאמינות שאנחנו הצלחנו פה, ואנחנו ניתן לכם קצת הזכרה על האתגרים שהיו לנו בהתחלה של הדרך שלנו. אנחנו כן נזכיר את ה-Secure Lifecycle Management Framework שבנינו ב-HP Software ומשתמשים כבר הרבה שנים. גם על הפרקטיקות של ה-Agile, זה הפלייבור שלנו, כי לא תמיד אנחנו עובדים by the book. את כל זה אנחנו נספר לכם איך שילבנו בטקסים ותהליכים בתוך מחזור חיי המוצר שלנו שמפותח באג'ל ונשים דגש על שחקנים ראשיים שבעינינו מאוד תורמים להצלחה ובסוף ניתן לכם קצת כמה פרקטיקות וטיפים ליישום הדבר הזה בארגון שלכם. אז לפני שאנחנו נצלול על הפרטים פרקטיים של השילוב שלנו אני אתן לכם קצת רקע על הארגון. ה-HP Software חברה מאוד מאוד גדולה, גלובלית, כוללת הרבה אנשים ובנויה מהרבה יחידות עסקיות. אני בתור Security Lead אחראית על היחידה אחת, שנקרא Application Delivery Management, שכוללת 12 מוצרים בפורטפוליו שלה. המוצרים מאוד מבוססים, ידועים בשוק, והם מפותחים ומתוחזקים על ידי בערך 400 אנשים בתפקידים שונים, שנמצאים ב5 מדינות שונות.
אז כמו שאתם מבינים, הארגון כזה הוא מסיף לנו דברים שאנחנו צריכים לתמוך בהם, זה כל מיני policies, התהליכים וכלים כדי לנהל את כל המסה הזו. אז כשאנחנו ב-Security and Trust Office בנינו את ה-Security Lifecycle Management Framework, שאתם רואים שאתם אולי מכירים פריימוורקים אחרים של המייקרוסופט או אורקל, הוא גם כולל את כל החלקים שקשורים לפיתוח מובטח, ובנינו את כל ה-activities ומפינו אותם לכל התהליכי פיתוח, מובן שהתחלנו מהמצרים שהם מבוססים, גדולים, עם customers base ענק, ורק במקרה הם היו ברליזים מאוד ארוכים, כמעט רליז אחד בשנה, משהו כזה. אז בנינו את הפריימוורק, ראינו את ההצלחה שלו, מפינו את ה-security activities ממש מול ה-activities המתאים של development, לדוגמה, security plan היה בזמן של ה-planning, ו-threat modeling בזמן של ה-design וכו'. אבל כשהתחלנו להרחיב את הפריימוורק שלנו למוצרים חדשים, אנחנו הבנו שהגיע עולם חדש. אז לאיזה עולם חדש לנה מתכוונת? אם נסתכל על האתגרים שעמדו בפנינו, אז מבחינת המוצר היו שני אתגרים עיקריים. אחד, המוצר, תכף נדבר עליו, אתן לכם קצת רקע חדש, קצב אחר, משהו אחר. ודבר שני, איך באים לממש אג'ל בארגון כזה מסועף. אז קצת על המוצר שלנו. המוצר שלנו הוא web-based, מוצר לבדיקות פרפורמנס בקלאוד, ל-web applications ול-mobile applications. המוצר שלנו הוא SASI, זאת אומרת software as a service, לא on-prem, לא עוד התקנות ארוכות, גרסאות מאוד ארוכות, פעם בחצי שנה, שנה וחצי, hardware אצל הלקוח, הכשרות של הלקוח, לא. אנחנו נדרשים לקצב אחר, אנחנו נדרשים לעולם continuous delivery, עם חיבור מאוד מאוד עמוק לשטח וללקוחות, שדורש הרבה מאוד פעמים hot fixing on the fly. כמו שאמרנו, יש לנו קבוצה של כ-50 מפתחים, אנחנו הקבוצה הכי מהירה בערך בסייט שלנו בישראל, אנחנו מוציאים 6 גרסאות בשנה, כל חודשיים גרסה, היינו גם פעם בחודש, עכשיו אנחנו פעם בחודשיים. וכשאני אומרת גרסה, אני מדברת על גרסה מלאה, מומצרת, מתועדת, בדוקה, כל החבילה. המוצר הוא מאוד מאוד חכם, מאוד פשוט, מאוד סקלבילי. אנחנו מכוונים לשוק מאוד ספציפי, מאוד טכני, מהנדסי עומסים, מקצועיים ומפתחים. חבר'ה שאין להם הרבה סבלנות, אין להם הרבה זמן, רוצים לעשות הכל בצורה מאוד מקצועית, בלי יותר מדי בירוקרטיה וצעדים. וגם מבחינת פלח השוק, אנחנו מכוונים לפרויקטים שהם אג'ילים. זו ממש המחירה, זה ממש המיתוג והמיצוב, ולכן גם אנחנו, כשאנחנו מפתחים אותו, משתמשים במתודולוגיית אג'ייל בשביל לנהל אותו. והדבר האחרון, כמו שאולי כבר התחלתי, הצלחתי לתת לכם אווירה, אנחנו מדברים על קבוצת סטארט-אפ כזו בתוך ארגון מאוד מאוד גדול. אבל גם אנחנו נדרשים לרגולציות, חלק מהם זה העבודה עם ה-Security Office, מדיניות, תקסים כאלה ואחרים, Exit קריטריה, Entry קריטריה, שלא נדבר על האינטגרציות הפונקציונליות עם קבוצות אחרות, וככה בספירה מהירה אנחנו עושים קולבורציה של בערך מעל 7 קבוצות, משימה בכלל לא פשוטה. אז איך עושים את זה? אז גם אנחנו כשהתחלנו לממש אג'ייל בארגון שלנו, עשינו את הטעויות של המתחילים, דבר ראשון, קראנו את הספר. אוקיי, ומה עכשיו? אז מאוד מהר הבנו שזה לא ילך, ושאנחנו צריכים לעשות קצת פלייבור כזה או אחר, ולהיות יצירתיים. אז מה כן הדברים הקלאסיים שלקחנו קודם כל מאג'ייל? ושימו לב עוד מעט שיש כמעט לכל אחד מהם מראה בפלייבור שלנו. אז קודם כל הסרמוניז, כמובן, גייסנו את הסרמוניז לטובתנו, הדיילי, הרטרוספקטיב, הפלנינג, הפרי-פלנינג, הדיסקאברי, כל מה שאתם מכירים ברגיל. התפקסנו גם כמו שאג'ייל ממליצים במינימום שיפבל פרודקט, מאוד עוזר לא לעשות קצת יותר מדי דברים, להיות בקשר עם הלקוח ולהיות יעילים. בנוסף לזה, בכל רגע נתון יש לנו prioritized backlog, הבקלוג שלנו מבושל, לעוס, מוכן לאימפלמנטציה בכל רגע נתון, אבל גם שמרנו על גמישות. שוב, מוצר סאסי, קשר ישיר עם השטח, אם יש דרישה, אם יש איזשהו טיקט שנפתח, איזשהו בג, אנחנו משנים את הפריורטיז מאוד מהר וממשיכים לרוץ. בנוסף לזה, strict heartbeat, פה אין לי מה לחדש לכם, אתם מכירים אג'ייל, תכף נדבר על איזה heartbeat אנחנו עשינו. בנוסף לזה, ניהלנו את הפרויקט בכלי לניהול פרויקטים אג'ילים, אתם בטח מכירים בשוק, ראלי, ג'ירה וכולי, אז לנו יש כלי ש-HP מפתחת. ובנוסף לזה, שמרנו על high automation coverage, מה שגם אפשר לנו לרוץ מהר, זה אחת החוזקות שלנו. כל פעם יש דלתה מאוד קטנה למאניואל טסטינג,
עושים לאוטומציה, ממשיכים הלאה, וזה מאפשר לנו לרוץ. מה לא עשינו לפי האג'ייל הקלאסי? אז זוכרים את ההארטביט שדיברנו עליו? אז אנחנו החלטנו שההארטביט הוא פעם בגרסה. זה יכול להיות חודש אם תבחרו, זה יכול להיות פעם בחודשיים. בגלל הקולבורציה הגדולה עם כל הקבוצות, החלטנו לחסוך מהם את האדמיניסטרציה שנדרשת בכל אחד מהכלים האלה שאתם מכירים, ולעבור ספרינט. תמיד צריך לעשות ספליט, מוב, ברייק, אם הספקנו את היוזר סטורי או לא הספקנו, ולכן היינו יצירתיים והחלטנו לעשות ספרינטים והארטביטים מלאכותיים, כל שבוע בתצורת פגישות, אבל שמרנו את כל הריליס כספרינט אחד. מאוד מאוד מומלץ ככה לצאת מהקופסה ולנסות את זה. דבר נוסף שקרה אצלנו, זה שלא היה לנו הטרוגנית כסטראם טימס, כמו שאתם מכירים, יחידות קומנדו כאלה שמכילות UI ודאטאבייס ופרונט-אנד ובק-אנד ופונקשנל. לא, הקבוצות אצלנו הן קבוצות גרעיניות של פרונט-אנד ובק-אנד, והם לא הסכימו בשום פנים ואופן להתערבב, מסיבות ששמורות איתם. ואמרנו שזה מה שיש, ועם זה ננצח. אז אם אין לנו סקראם טימס טרדישנל, אז גם לא היה לנו סקראם מאסטר טרדישנל. אנחנו הרכבנו רול חדש שקוראים לו פיצ'ר לידר, וזה בעצם קמבץ או מיני פרויקט מנג'ר לפיצ'ר, טכני, מוודא שכל הצ'קליסט נעשה, שכל הריסקים מטופלים, כל הדפנדנסיז ממופים, וכמובן כותב את מסמך האפיון של הפיצ'ר בצורה מסודרת. דבר נוסף שעשינו זה לא התביישנו, והוספנו סרמוניז. את כל הדברים האלה אתם תכף תראו בהקשר של הסקיורטי, אז בעיקר את הסרמוניז, אתם תראו שהוספנו במיוחד עבור השיתוף פעולה עם צוות הסקיורטי. ובכלי, אותו כלי של ניהול, גם פה לא התביישנו והוספנו כל מיני פילדים, טאגים, פילטרים, שיוכלו לייצג לנו את הסטטוס של כל הקבוצות שאנחנו עובדים איתם. מה מצב הבאג, מה הסביריטי של האישו הזה, בכדי שיהיה לנו בעצם במקום אחד תמונה של כל הפרויקט שכולל את כל הקבוצות. גם אם יש תיעוד אצלם, רצינו שיהיה גם תיעוד אצלנו. הארטביט זה קצב מאוד מחזורי באג'ייל, נגיד כל שבוע, כל שבועיים, אז אצלנו הארטביט הוא פעם בגרסה כל חודשיים. אז למדנו את המתודולוגיה האג'ילית יחד עם הקבוצה, הייתה לנו פריבילגיה להתחיל מהם ממש מההתחלה של הדרך שלהם, וכשאנחנו למדנו את כל הפלייבורים של האג'ייל שמתאימים לפיתוח של המוצר שלנו, במקביל חשבנו איך אנחנו יכולים להתאים את הפריימוורק הגדול שלנו, Secure Lifecycle Management Framework, למוצרים שיוצאים בתדירות כל כך גבוהה. כמו שנגיד נסעתי היום בכנס הזו ומישהו שר שם ברכב, זה כואב וזה מפריע לתנועה, אני לא יודעת מה הוא מתכוון, אני מקווה שלא פריימוורק שלנו. אז מה שאנחנו עשינו, הסתכלנו בעומק, ותסלחו לי גורו של אג'ייל, הבנו שאין משמעות, אין הבדל מאוד גדולה במשמעות של הפעולה עצמה, למרות השמות שונים והתדירות שונה, אנחנו רואים שהמשמעות של הפלנינג נשאר אותו פלנינג, אז מה שאנחנו לקחנו זה פשוט שברנו את האקטיביטיז שלנו, לא, אפילו לא שברנו אותם, פשוט עשינו אותם יותר כלילים, יותר פשוטים, יותר מהירים, ועושים אותם בדיוק פעולויות כמו שבפריימוורק הקודם שלנו, פשוט בצורה מגזרית, בזמן יותר קצר ובתדירות יותר גבוהה. אז אולי אתם תשאלו את עצמכם למה אנחנו עדיין נשארים בקבוצה חיצונית לעומת המוצר, קבוצת פיתוח, למרות שכל הספרים של האג'ייל אומרים את הקבוצה חייבת להיות self-contained ולספק את כל הידע ואת כל הניסיון שלה מתוך קבוצה ופחות לעבוד עם איזשהו גופים חיצוניים. זה לא סוד. זה לא סוד, בלי לזלזל במפתחים, אני באתי מעולם של הפיתוח. מפתחים שלנו מאוד מוכשרים, מאוד טובים. אנחנו גם עושים להם הדרכות בסקיור קודינג, אבל עדיין יש החלטות בעולם של סקיוריטי, שאנחנו חושבים שדבלופרים עדיין לא מנסים, אין להם מספיק ניסיון כדי לקבל את ההחלטות האלה. בעיקר זה החלטות על האימפקט של הפיצ'ר ספציפי על המוצר, מה ה-Security Impact של הפיצ'ר שהוא נכנס עכשיו לדליברי חדש, מה הדיזיין, איך לעשות ארכיטקטורה בצורה בטוחה, לעשות סוג של ה-Threat Modeling ולהבין איפה בעיות במבנה של הפיצ'ר הזה, וגם לעשות את ה-Assessment, Penetration Testing. אתם יודעים כולם שהאקספרט באזור הזה עדיין הריסורס מאוד יקר ונדיר.
אז אם אנחנו נסתכל על ה-Security Impact, מה זה אומר? ה-Security Impact, אנחנו יכולים לעשות אנליזה הזו בכל level של ה-Content. זה יכול להיות התמה, זה יכול להיות Epic, זה יכול להיות Feature, זה אפילו יכול להיות User Story בודד. בניסיון שלנו אנחנו החלטנו שברזולוציה שמנהלים את המוצר, Feature זה יחידה מספיק טובה כדי לשים עליו את ה-Security Impact. אז מה צריכים כדי לשים את ה-Security Impact? Security Impact, קודם כל אתם צריכים להכיר את המוצר מבפנים, אתם צריכים לדעת מה ה-Security Control שיש כבר במוצר הזו, וגם מה הדאטה שזרם במוצר, מה הסוגים של הדאטה, עד כמה זה sensitive data ואיך היא מנוהלת. וחוץ מזה, יש דברים שאתם צריכים לשאול, כי נגיד אם אנחנו ניקח פיצ'ר בתור דוגמה, לעשות upgrade ל-Secure Communication Channel לתמוך TLS1-2, אז כולם יגידו, ה-Security Impact, יש, גבוה. אבל אם אתם מקבלים פיצ'ר שנקרא Generate New Report, יש פה Security Impact? יש מישהו שחושב שכן? יש מישהו שחושב שלא? אני אומרת, אני לא יודעת. אני צריכה לשאול את הפיצ'ר ליד, התפקיד הזה, מה בדיוק עושים בפיצ'ר הזה. האם יש פה אספקט של פרמישנים? האם כל אחד במערכת שלנו יכול לראות את הריפורט הזה? מה הדאטה שאנחנו מציגים? האם זה סתם, אני לא יודעת, איזשהו CPU, סטטיסטיקות, קונסיומינג במחשב ספציפי, או זה רשימה של כל הקליינט IP שנכנסו לאתר שלי בשבוע האחרון? חוץ מזה, גם בתור טיפ, אני נותנת לכם את ההמלצה, תסתכלו על בזווית של הריסקים שהפיצ'ר יכול להסיף לאפליקציה. נגיד, אם אנחנו ניקח WASP Top 10 קלאסי, ונסתכל על ממש לפי הרשימה, ה-injectionים, האם פיצ'ר עכשיו פונה לדאטאבייס, האם פיצ'ר פונה עכשיו למערכת הפעלה כדי לקבל איזשהו ריסורס. Cross-site scripting, האם פיצ'ר מוסיף עכשיו UI חדש ואיזשהו קונטרול, והאם מימשו שם input validation ו-output sanitization, וצטרה. תמשיכו לבד, זה תרגיל מאוד מאוד מעניין ומומלץ. אז כמו תוצרת של security impact, אנחנו מקבלים שלוש outputים מאוד חשובים. קודם כל אנחנו מבינים כמה פיצ'רים שיש להם ריסק מבחינת security נכנסו למערכת, אנחנו מזהים את הפיצ'רים שבחמש דקות של התרגיל הזו אנחנו לא יכולים להגיד מה ה-Security Impact באמת, ועושים להם סוג של ה-Feature-Based Threat Modeling, וגם אנחנו נותנים לבודקים שלנו רשימה לפי ה-Priorities עכשיו. הם כבר יודעים מאיזה פיצ'ר להתחיל את הבדיקה. אז אם אנחנו מדברים על ה-Security Assessment, זה גם סוג של ה-Flavor של ה-Penetration Test קלאסי שכולם מכירים, שאנחנו התאמנו לתהליך אג'ילי כדי לא להפריע להם להתקדם מהר. מובן שהטסטרים שלנו חייבים לחשוב כמו הטאקרים, שעדיין קשה בעולם של דבלופמנט, אבל הם צריכים להכיר גם את המצב מבפנים. אז אנחנו עובדים ב-White Box Approach, לטסטרים יש גישה, למומחים שלנו יש גישה לקוד, יש כל פרטים על המבנה הארכיטקטוני של המוצר, הם עובדים בזמנים מאוד מוגבלים, זו הסיבה למה בחרנו אותה לעבוד ב-White Box Approach. גם הם עובדים לפני שמוצר מוכן 100%, כי הם חייבים לתת את הריפורט מהר מאוד לקבוצת פיתוח, שיהיה להם זמן לתקן בעיות. והם עובדים בסביבה מיוחדת, בנויה בשבילם, גם מסיבות שהם צריכים להיות פתוחים לכל המיני ניסיונות. וגם, מובן, כמו בכל אקטיביטי שאני הזכרתי קודם, אנחנו מקבלים תמיכה מלאה של קבוצת פיתוח. אז אם דיברנו על תמיכה מלאה של קבוצת פיתוח, איך בעצם אנחנו כקבוצת הפיתוח נהנים לכל הדברים האלה שעכשיו אלנה ציינה? אותו Security Assessment, Penetration, Testing Cycle, Security Impact, נדרשת הערכה של Security Impact לכל אחד מהפיצ'רים. איך אנחנו בונים תהליך ותשתית לענות לדרישות האלה. אז באמת הכנסנו את צוות הסקיוריטי לכל הפרוססים שלנו בפרויקט. החל מהטיימליין, כל פעם שיש טיימליין, אני אישית מתקשרת לסקיוריטי אופס, שואלת חבר'ה, מתי אתם פנויים לעשות לנו פנטריישן טסטינג סייקל, פה הפיצ'ר פריז, פה הקוד פריז וכולי, מתי הכי מתאים לכם, מפבלשת את הטיימליין, תפוצת נאטו.
כולל הסקיוריטי סייקל. דבר שני, סקיוריטי משתתפים בפלנינג שלנו. אני מבחינתי, יש לי רשימת פיצ'רים, אני מקצה אפורטים, ימי עבודה של צוותי הפיתוח לפיצ'רים, אז יש סקיוריטי בקט, הוא פיצ'ר לכל דבר, זמן שמוקצה מראש ונשמר של כל הצוותים, עבור אישוז של סקיוריטי שאנחנו מכירים מהגרסה הקודמת, וכמובן בשביל דברים שיכנסו בעתיד. חוץ מהפלנינג והטיימליין, סקיוריטי זה גם חלק מהסקסס קריטריה שלנו, אותו ריליס קריטריה של המוצר, שאומר אם המוצר ירוק ויכול לצאת לשוק. אנחנו מתחשבים פה בכל הסופרים את היוזר סטורי, סופרים את הבאגים, מתחשבים פה בכל האספקטים של הסקיוריטי, על מנת להחליט מה הריליס קריטריה של המוצר. בסטטוס ובריסקים, אז באמת הסקיוריטי משתתף אצלנו בכל פגישות ניהול הפרויקט שיש, הם אפילו מופיעים ברובריקה נפרדת ומיוחדת בטמפלט שלנו. כמו שאלן אמרה, יש להם סביבה במעבדה שלנו שהיא ייעודית לצוות הסקיוריטי. המטרה פה היא כדי שהם יוכלו לרוץ לבד מתי שהם רוצים. אנחנו מתזמנים את זה, מתקינים להם את הגרסה האחרונה, שמים להם שם דאטה וקונפיגורציות. ובעצם אנחנו רוצים שהם יוכלו לעבוד בצורה מבודדת בנפרד מה-QA שלנו, כי צוות ה-QA כולנו מכירים, מורידים את הסביבה, מעלים את הסביבה, availability, שמים DLL מקומי, מורידים את ה-DLL המקומי, זה לא מבודד וזה לא נותן תמונה מלאה. דבר נוסף שאנחנו עושים, זה אותם סרמוניז שדיברנו עליהם, ואם אתם זוכרים, אמרתי לכם שבפלייבור הוספנו עוד סרמוניז, אז יש פה סרמוניז ספציפיים שהוספנו עבור צוות הסקיוריטי, הוספנו עוד הרבה, אבל אני רוצה להתרכז בזה, כי זה הנושא שלנו היום. אז שני סרמוניז הוספנו. דבר ראשון, ביי ויקלי. יש לנו פעם בשבועיים פגישה צרובה, סלוט קבוע ביומן. שמור לפגישות סקיוריטי עם אותם אנשים שתכף נדבר עליהם, הם אותם תפקידי מפתח שדיברנו עליהם. אף אחד לא יכול לברוח מזה, זה באותה שעה, באותו יום, קבוע. מה אנחנו עושים בפגישות האלה? אז קודם כל, כמו שאלנה תיארה בתהליך שלהם, בתחילת הגרסה אנחנו עושים content review. עוברים על כל הפיצ'רים, נותנים הסבר קצר, ואז אלנה בעצם מדרגת את הסקיוריטי אימפקט של הפיצ'ר הזה. במידה, ואנחנו לא יודעים איך לדרג את זה, כי חסר לנו מידע, אנחנו עוברים לשלב השני שאותו ציינה אלנה, שזה ה-Design Reviews. גם לזה הפגישה הזאת משמשת מראש קבועה ביומן, כך שאף אחד לא יוכל לברוח מהמחויבות הזאת. לאחר מכן אנחנו מגיעים ל-Penetration Cycle, נפתחים באגים. האם לבאגים יש את כל הלוגים, את כל הסקרינשוטים שנדרשים, האם אנחנו צריכים עזרה מקבוצות אחרות, האם משהו לא מובן. כל דבר שצריך לדבר עליו, כולל הסיכום של הפנטריישן סייקל עם כמה קריטיקלים והי ולו יש, אנחנו עושים בפגישה הזאת המשוריינת מראש. בנוסף, הסרמוני הנוסף שאנחנו עושים זה דמו שהוא גם ייעודי לצוות הסקיוריטי. מלבד הדמו שאנחנו עושים לפרויקט, שכמובן כולם מוזמנים, יש לנו דמו מיוחד לצוות הסקיוריטי, שבו אנחנו עושים גם קצת טריינינג והנדאובר. כמובן שהוא מכוון לשאלות סקיוריטי קצת יותר דיפ דייב, כי החבר'ה, כמו שאלנה אמרה, צריכים להכיר את זה כמו דבלופר רגיל. מאוד ממליצים על זה, זה מאוד מאוד עוזר. מבחינת הכלים שלנו, אז שוב, קיבלנו החלטת הנהלה, מה שנקרא, שכל הקונטנט של הסקיוריטי הוא כחלק בלתי נפרד מהקונטנט של הפרויקט, ולכן הוא מנוהל גם באותו כלי. אנחנו מתעדים הכל, כל באג, כל יוזר סטורי, כל טאסק, כל אקטיביטי, כל דבר מתועד בתוך הכלי, כדי שיהיה לנו בעצם מעקב ורפרנס. כמו שאמרנו שהוספנו עוד סרמוניז, הוספנו עוד שדות, תיוגים ופילטרים, אז סתם לסבר את האוזן, תכף נראה גם דוגמה מהכלי. כל אישיו שקשור לסקיוריטי מתחיל אצלנו בפרפיקס של סקיוריטי, זה בשביל שנוכל גם לספור את זה בקלות, גם למצוא את זה בקלות ולזהות, גם לשים את זה בדשבורדים וווידג'טים שלנו, זה קיבל את הבמה שלו. דבר נוסף שעשינו זה הוספנו שדות של סקיוריטי אימפקט וסקיוריטי קומנטס, אותם שדות שאנחנו ממלאים בקונטנט ריוויו, כדי שנוכל שוב לאחר מכן לחזור לכלי ולראות מה יותר דחוף, וגם שהקבוצה של הפנטריישן יוכלו להיכנס לכלי שלנו ובעצם לראות במה להתחיל. הכל מתועד. דבר נוסף שזיהינו זה שדיפקטים מסוג סקיוריטי הם דיפקטים מאוד מיוחדים, ורצינו שהחבר'ה כשהם מכניסים את הדיפקט יכניסו מידע מאוד מאוד ספציפי, והכי חשוב זה כשהם מתקנים את זה שישימו מידע מאוד מאוד ספציפי, כמו תיאור התיקון וכמובן הקומיט ID, כל מיני דברים כאלה. זה דוגמה לטיימליין שלנו, יש פה כל מיני פעילויות. כפי שאתם רואים, יש לנו פה את הסקיוריטי סייקל שמוקצה מראש.
זה סקרינשוט קטן מהכלי, אז אפשר פה לראות שיש לנו את ה-Security Impact ואת ה-Security Comments. אנחנו מסמנים את זה בכלי. בנוסף, זה ה-Defect Backlog, עם ה-Defect, סליחה, טמפלט, עם ה-Commit ID וה-Fixed Detection ועוד Description ועוד כמה שדות שלא יכולנו להראות לכם פה, אבל הם קיימים ב-Defect Template. אז מי מוזמן לפגישות האלה שאמרתי לכם שזה תמיד באותה שעה, באותו יום, עם אותם אנשים? אלה תפקידי המפתח שאנחנו חושבים שיכולים לתרום להצלחה, ומאוד ממליצים לכם גם. הגדרנו Security Champion. Security Champion הוא איש פיתוח מצוות המוצר. הוא מלווה את הפגישות האלה, הוא נמצא בכל הפגישות, גם של ה-Content Review, גם של ה-DR Review, גם של ה-Handover. הוא מין focal point טקטי. זאת אומרת, אם יש שאלות ספציפיות פר ה-content review על פיצ'ר מסוים, מה בדיוק עושים, הוא יודע לענות. אם בדיזיין review יש שאלות ספציפיות, הוא יודע לענות. הוא הקוד רפרי, זאת אומרת, אם החבר'ה רוצים לדעת איפה הקוד, מה בדיוק קרה, איפה זה נכתב, ה-commit ID וכולי, פונים אליו. הוא גם האיש שעושה להם את הדמו הטכני, ועובד מאוד מאוד צמוד עם קבוצת הפנטריישן טסטינג. ומבחינתנו הוא איזשהו שגריר של קבוצת הסקיוריטי בתוך קבוצת הפיתוח, מייצג את האינטרסים של קבוצת הסקיוריטי, אבל ככה מרגל כפול. התפקיד הנוסף הוא הארכיטקט, אצלנו זה סיסטם הארכיטקט, הוא מצטרף לכל הפגישות האלה. זה פוקל פוינט טכני, אבל יותר אסטרטגי. הוא גם נמצא בכל הפגישות, הוא מסתכל אם יש פה איזשהו גאפים בין הרודמאפ של המוצר לרודמאפ של הסקיורטי, עושה אג'אסטמנט ארכיטקטונים כאלה ואחרים, חוזר לקבוצה, נותן הנחיות ומוביל אותנו באלמנט האסטרטגי. ויש את הפרויקט מנג'ר שזאת אני, ואם אין לכם אחת כזאת אז תשיגו. אנחנו רואים את זה פה ככלי מרכזי להצלחה. לדעתנו, הפרויקט מנג'ר הוא המנצח העיקרי על כל האורקסטרה הזאת. מדובר על פונקציה שמנהלת את כל התהליך הזה, אם זה ממציאה את כל התהליך, אם זה מנהלת את כל התהליך, כל הישיבות, לקבוע את הישיבות, לבדוק שהישיבות מתקיימות, לניהול כל האקשן אייטמס והטאס, לראות שזה נעשה, פולו-אפ וכולי. כמובן, גם ה-team engagement, חד משמעית, פרויקט מנג'ר שהוא אינגייג' לסקיוריטי ומקדם את האינטרסים של הסקיוריטי, משפיע על הקבוצה וכל הקבוצה אוריינטד, ואנחנו יכולים לומר לכם פה מהניסיון האישי, ויש פה כמה חבר'ה שיעידו, המצב הסקיוריטי של המוצר הזה משתפר מגרסה לגרסה, והוא היום אחד מהטובים בארגון. בזכות זה. וכמובן הפונקציה שמסתכלת כל הזמן על continuous improvement, כמו השוטר הצבאי, איפה יותר חשוב מאשר באלמנטים של security, אז גם פה לדעתנו יש פה צד חזק מאוד לפרויקט מנג'ר. אז פה אנחנו רוצים פחות או יותר לסכם, לתת לכם כמה המלצות איך אתם יכולים גם לשלב את ה-security ב-agile project שלכם. אל תגידו שזה מתאים רק לחברות כמו HP, זה תמיד אפשר לקחת את הדברים קדימה ולהשתמש בהם. אז דבר ראשון, תכירו את השותפים שלכם. תכירו את הפרסונות, מה הכלים שלהם, מה הטיימליינים שלהם, מה המגבלות שלהם, עם מי עוד הם צריכים לעבוד. תדעו מה החוזקות והחולשות של הצד השני. אנחנו לא אומרים תפסיקו לקרוא ספרים, תקראו ספרים, תקראו אתרים, תלמדו את התיאוריה. אבל אל תחכו על הזמן מושלם. תקחו מה שמתאים לכם ותתחילו לעבוד. עדיף פתרון חלקי לעומת פתרון מושלם, אבל בעוד לא יודע מתי. תשתפו פעולה, תגבו אחד השני. אם אתם רואים שיש חורים, מישהו לא עונה על המייל, מישהו לא עושה איזושהי משימה, לעבוד ביחד. תעבדו בצורה מגזרית, תסתכלו מה טוב אצלכם ומה אפשר לקחת קדימה ומה רע ומה אפשר לשפר. תקשורת. תקשורת, תקשורת, כמו שאמרתי, תקבעו בקלנדר את אותו בי-ויקלי, תעשו סינקים, תדברו, אם זה בקלנדר אינווייטס צרובים מראש, אם זה בעוד שיטת אג'ל שזה קופי טסט, תיפגשו לקפה, תדברו, העיקר שתדברו, אנחנו מתראות כל שבוע כבר, נמאס לנו אחת מהשנייה, אנחנו כל הזמן מדברות ואין מצב שמשהו מתפספס, זה הטיפ הכי חשוב. ותשתמשו כלים, תדאגו שהכל מתועד במערכת, אנחנו עוד פעם לא מכרות לכם שום דבר, תשתמשו בכלים, יש כלים של open source, תשתמשו בכלים שאולי homegrown, אבל תשתמשו, תדאגו שיש לכם את התיעוד מלא על כל פעולויות שאתם עושים בפרויקטים האלה. והדבר האחרון, תמתגו ותמצבו את עצמכם, את הפעילות הזאת. תקדמו את זה בארגון שלכם, תספרו על זה, תפרמלו את זה ותהפכו את זה לסטנדרט.
ואז שורה תחתנה, אל תגידו סקיוריטי לא עובד באג'ל, אנחנו יודעים שהוא כן יכול לעבוד, רק תהיו יותר גמישים, תתאמו את כל התהליכים שלכם, תמצאו את השותף טוב ותמשיכו בדרך להצלחה. תודה. שאלות? בהחלט. אז קודם כל, SaaS במהותו הוא Continuous Delivery, ומלבד, כמו שאמרתי, מלבד החודשיים האלה יש לנו הרבה מאוד hotfixים. אין שום בעיה, משום שהישיבות האלה נעשות, כמו שראית, עם פרסונות מסוימות שהן לא הפרסונות המקודדות, אפילו לא ראשי הצוותים. מדובר לארכיטקט, אותו Security Champion, מנהל הפרויקט ו-Security Office. מכאן אנחנו עושים את כל העבודה הקשה והשחורה של השבט ביחד, מוציאים את ה-Action Items לאותם אנשים. אז כך שהם לא באים לישיבות כל הזמן. אנחנו עושים את העבודה בשבילם. זה בדיוק סילוק האימפדימנטס שמדברים עליו באג'ייל. גם הקונטנט הוא דינמי, כל פעם אנחנו מחליטים על מה אנחנו מדברים בישיבה לפי הדרישה. זה לא שזה קבוע מראש. אז, וגם בגלל ריבוי הישיבות אנחנו יכולים בעצם להגיד אוקיי, נמשיך פעם באה וכולי, אם צריך גם להזמין מישהו. ואני רוצה להגיד שאנחנו היינו גם בחודש, אנחנו עברנו לחודשיים עכשיו בכלל מאלמנטים מרקטיאליים, היינו גם בחודש, זה מצליח גם בהארדביטים של חודש. עוד שאלות? כן, בהחלט. יש הרבה מאוד, יש את הדוקומנטיישן, יש את ה-PCOE, אצלנו יש קבוצה מיוחדת לפרפורמנס, אז הם לא סתם עושים פרפורמנס על הטול שלנו, הם משתמשים בטול שלנו בשביל לבדוק אותו. יש את קבוצת SAS, יש עוד הרבה מאוד קבוצות שאנחנו בעצם משתפים איתן פעולה באותה צורה. ספציפית בסקיוריטי, משום שהנושא כל כך חשוב, אז פה שמנו דגש יותר חזק ופורמלי. זו שאלה מצוינת. בערך הייתי אומרת 5% מוקדשים לנושאי סקיוריטי בכל צוות. בסדר? אז סך הכל, תלוי כמה צוותים יש לך, אז כן? אמת 5% סך הכל, כן. אגב, אבל... כשאנחנו בנינו את התכנית... סליחה. האמת שזו תשובה קצת מוטט, משום שאנחנו כבר במצב מאוד מאוד מתקדם. אנחנו לא התחלנו במצב כזה. היום אנחנו באמת מוצאים את עצמנו עם מעט מאוד אישויים, אז אנחנו צריכים להקדיש הרבה זמן. אבל בהחלט התחלנו עם 15%, אם אני צריכה להסתכל על ההתחלה. מה אמרת שלא מסתדר? לא, הוא שאל מזמן הפיתוח, לא מהזמן של הפגישות. מזמן הפיתוח הקידוד. הפיתוח לא נמצא בפגישות. הזמנים שאני הקדשתי 5%, אני מתכוונת מימי העבודה של צוותי הפיתוח שהם בהם פותרים באגים או כותבים user stories. הם לא נמצאים בפגישות, זה זמן עבודה של מתכנתים. זאת הכוונה, capacity. נכון. בדיוק. נכון. אז בדיוק מה שאמרתי, התשובה היא בעצם מוטט. היום אנחנו ב5%, התחלנו ב15%. אני חייבת להדגיש שהמוצר הזה התחלנו ללוות ממש לפני שהוא נולד אפילו. עשינו ממש את כל הפעולויות בהקדם, בזמנים שעוד בנינו את הארכיטקטורה. אנחנו גם מדגישים מאוד מאוד בדיזיין ריוויו כדי לפתור בעיות מוקדם ולא להגיע לשלב של אססמנט, וזה ראינו שזה חוסך הרבה זמן, וגם maturity של מוצר הוא גודל, וגם הידע של האנשים שמפתחים הוא גודל. טוב, אנחנו צריכים לסיים, תודה רבה.